שלום ותודה שחזרתם אלינו לסכיני תוקת. השחזתי את הסכינים ואלו הרשמים שלי. הסכין הכי טובה לדעתי מבחינת מהירות ההשחזה והתוצאה הסופית היא הנקל צוויילינג. המתכת הכי חלשה, שימו לב שזה לא אומר שהיא לא טובה, הייתה של איקאה. היתרון שלה שבאמצעים ביתיים ניתן להשחיז אותה בקלות יותר מהנקל ויותר מארקוס. סכין ארקוס עשויה ממתכת, כמו שאמרתי, 1.4116, וגם כנראה החיסום שלה הוא בערך בסביבות 55. קשה מאוד להשחזה בבית, השתמשתי להשחיז אותה בשני מתקני השחזה שלי, חשמליים. אחד פחות או יותר רגיל תעשייתי, והשני מכונה שנקראת תוקת מושלם. בסרטון הבא אני אראה לכם איך אני חותך עם הסכינים. תודה רבה ולהתראות.